רבותיי, שתבינו, כבוד ההורים זה דבר, מצווה קשה ביותר. תראו לעצמכם שתנאים, כמו אביי, רבי יוחנן, שהם היו יתומים, ולא ראו את ההורים שלהם, הם אמרו, אשרי מי שלא חמאן. אתם יודעים מה זה? אשרי מי שלא ראה את ההורים שלו אף פעם. הם נולדו, אבא שלו מת לפני שהוא נולד, ואמא שלו מתה בלידה. לא היה לו אף פעם מצווה של כיבוד הורים. הוא אמר, עדיף לא לראות אותם, מאשר להיכשל בכבוד שלהם. עד כדי כך. צערנו, אנשים נכשלים. מדברים להורים ככה, סתמי את הפה. מה את חופרת? מה את אוכלת את הראש? תפסיק לבלבל את המוח, יוצאים על ההורים. אח שלי, גם אם אמא עשתה, לא יודע מה עשתה לך. אתה לא תשכח שזה זו שילדה אותך, ושמרה עליך מכל רע. ואם מישהו היה בא להרוג אותך, הייתה מתה בשבילך. היא העניקה אותך, והלכה אותך לטיפת חלב, היא שמרה אותך שלא יקרה לך כלום. ואם קרה לך משהו, היא בכתה בשבילך, והיא עשתה הכל כדי שתהיה בריא. והם הובילו אותך ההורים האלה עד לחופה. ועד היום כל הזמן דואגים וחושבים עליך. אל תחרוש על רעך, רעך רעה, והוא יושב לבטח איתך. מה הולך? דבר חמור מאוד כיבוד אביהם.